הוא ישב מולי, מנכ"ל הייטק מבריק, בדרך כלל עם חיוך בטוח שכל העולם פרוס לרגליו. הפעם הוא החזיק את הטלפון ביד רועדת. המסך הציג 2 מילים קרות, שחור על גבי לבן, הבקשה נדחתה. זה המייל מפקיד בכיר בבנק, שהודיע על סירוב סופי לבקשת המשכנתא שלו. נדב, ככה נקרא לו, היה רחוק מלהיות מוכן לזה. נדב גדל בעולם שבו כל בעיה היא אלגוריתם שצריך לפתור. הוא לא הכיר מילים כמו אי אפשר, או אולי כדאי לחשוב שוב. הוא פשוט עשה. הוא בנה קריירה מסחררת. חד, ממוקד, תמיד 2 צעדים קדימה. הוא לא נכנס לחדר, הוא צעד, מלא ביטחון עצמי, מצפה לתשובות מהירות, תוצאות מהירות עוד יותר. הוא האמין ביכולת שלו לזהות הזדמנויות שאחרים מפספסים. למנף כל נכס, להפוך כל נתון לזהב. הוא הגיע אליי לא כדי לבנות בית, אלא כי שמע שאני מבין את הניואנסים שבין אנשים לנכסים. גם כשהמספרים צועקים משהו אחר. הוא רצה לקחת משכנתא על הבית הקיים שלו, שכבר היה משוחרר לגמרי ממשכנתא, כדי לממן רכישה חדשה. 0 הון עצמי, זה מה שהיה לו בראש. הוא היה בטוח שזה רק במרחק של לחיצת כפתור. בהתחלה הכל נראה מבטיח. המספרים באקסל היו יפים. ההזדמנות נראתה כמו זהב טהור. הוא כבר דמיין את הדבר הגדול הבא, את הרכישה הבאה. הוא הרגיש מרחף. אבל בנייה טובה מתחילה בבניית בסיס יציב. הוא היה יותר בעיקר של מגדלי קלפים מהירים ומרשימים. הבנק הראשון שפנינו אליו לא אמר לו במפורש, אבל היו המון שאלות, המון סעיפים, הוא ביטל אותם כבירוקרטיה מיותרת. מטרד קטן, לא סימן אזהרה. הוא היה רגיל לפתוח את דלתות עם השם שלו. ניסינו עוד בנק, ואז עוד אחד. בכל פעם יותר תפסים, יותר עיכובים, יותר דרישות לתחזיות שחרגו הרבה מעבר לגיליונות אקסל המבריקים שלו. הביטחון שלו התחיל להיסדק. הוא התחיל לאבד סבלנות. מה קורה עם זה? זה היה אמור להיות פשוט. האותיות הקטנות של הרגולציה, הגורם האנושי שלא נכנס, האלגוריתם, מה זה 0? 0 ביטחון עצמי. ואז הגיע המייל ההוא, הנדחה הסופי. לא בגלל שהמספרים היו רעים, בגלל הגישה. הגישה הייתה אגרסיבית מדי, מסוכנת מדי. העולם שלו, שנבנה על שליטה וודאות, פתאום הרגיש שביר מאוד. הכריש נראה תקוע על החוף. הוא ראה את ההשקעת חלומות שלו מתרחקת, ואפילו גרוע מזה, את הביטחון שהקרין מתפורר. הוא הרגיש חשוף, אפילו קצת בושה. היה רגע מולי שהטלפון רועד ביד שלו. זה כבר לא רק המספרים, זה האיש שמאחורי המספרים. אחרים היו רואים את הנתונים, את ה-ROI, את הקושי להשיג מימון כזה. אני ראיתי את הפחד בעיניים שלו, את ההבנה שמה שעבד נפלא בהייטק, לא עובד באותה צורה כשמדובר בבניית העתיד שלך ובחיים שלמים. לפעמים, אמרתי לו, הדרך הטובה ביותר לבנות גבוה היא לחפור עמוק ולחזור לבסיס. לא רק שינינו כיוון, הערכנו מחדש. הבנו למה הבנקים אמרו לו. זה היה תהליך איטי, מכוון, כמו בנייה מתוקדקת, לבנה אחרי לבנה. מצאנו פתרון, ובצורה מנוהלת הגענו על הבית שלו, ובניית העסק שהיה לכל הצדדים. זה אומנם דרש דיוק, סבלנות, אבל סיכוי גבוה בהרבה להצליח. הוא יצא מהמשרד שלי, הפעם בלי אותה דריכות של קריש. עם חיוך עייף, אבל אמיתי. הוא הבין שבסופו של דבר, בנייה טובה מתחילה בבסיס יציב, ושלפעמים להרוויח קצת פחות בטווח קצר, זה להרוויח הרבה יותר בטווח הארוך. היום ההשקעה